אנחנו מארחים כעת באולפננו בירושלים את יושב ראש מפלגת הציונות הדתית, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שלום לך. שלום עוזי, יום קשה ומורכב, אני נגיע אליכם לאולפן מבני ברק, מהלוויה. הרבה יותר מדי לוויות, הרבה יותר מדי ניחומי אבלים בשבוע האחרון. אני ברשותך כמובן פותח בהשתתפות גדולה מאוד בצער של המשפחות, איחולי החלמה לפצועים שעדיין מאושפזים מהפיגועים האחרונים. איך קורה כזה גל? אבל חיבוק גדול לעם ישראל, עוזי. תקופה קשה, אבל באמת, התפקיד שלנו עכשיו זה להרים את הרוח, להרים את הנצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. עם ישראל חי. סופו של דבר, אני משוכנע שהחלקים הבריאים בעם ישראל מהווים את הרוב, אפילו הרוב הגדול, וזה בעזרת השם יתהפך לטובה. זה מקרי? איך פתאום הטרור מרים את הראש? אחרי שנים ארוכות שלא ידענו גל כזה. זה לא מקרי. וצפינו את זה למרבה הצער בהקמה של הממשלה הזאת. אתה ואני דיברנו הרבה בראיונות בשנים האחרונות על השקר של השמאל, כביכול טרור נובע מייאוש, והנה שמענו את השר נחמן שי היום מדבר על ה... כן, אני ורעב יוצא לפגע, לא מתכתב בשום דבר עם הנתונים, אבל בטח לא עם הפסיכולוגיה הפשוטה, טרור הוא רציונלי. הוא נובע מתקווה, אף אחד לא הולך אל מותו סתם. יש להם תקווה להשיג הישגים, כשההישג המרכזי הוא כמובן לחסל את מדינת ישראל כמדינה יהודית. וכשהתקווה הזאת לא קיימת, ועם ישראל חזק ונחוש, עושה את מה שהוא צריך, אז הם מבינים את זה, תראה מה היה בתשח, תראה מה היה אחרי ששת הימים. קצת יותר מבוגרים ממך וממני זוכרים איך אפשר היה להסתובב בערים ביהודה ושומרון, והם היו כמו תת-אלח, כמו שהם הבינו איפה נמצא הכוח, הם הבינו בדיוק את מקומם. כשאנחנו מגלים חולשה וגמגום, אז הם שואבים מזה מוטינציות. איפה ראית את החולשה והגמגום? איפה זה התחיל? זה מהחוסר תגובה בעזה? יש הרבה שנים כמובן של חוסר משילות ושל עצימת עיניים, הקצנה לאומנית, מהסתה ברשתות. אתה יודע ש22% מהמורים במערכת החינוך של ערביי ישראל קיבלו הכשרה, למדו הוראה במכללות פלסטיניות ביהודה ושומרון וגדלו על ברכי אויבות גדולה, ואנחנו מדברים הרבה על ריבוי אנשים בחברה הבדואית, תוצאה, כן, קרוב לחמישית מהילדים שנולדים היום בפזורה הבדואית הם פלסטינים, הם ילדים לאימהות פלסטיניות, הסבא והסבתא שלהם נמצאים בחברון ובעזה בשכם ובג'נין, וזה מה שהם לומדים וזה מה שהם סופגים, אבל אי אפשר להתעלם מהקפיצת המדרגה המאוד גדולה, גם בכמות וגם באיכות, בכלל בחודשים האחרונים בקרב ערבי ישראל, זה נכון בערים המעורבות, זה נכון בערים הערביות, זה נכון בנגב, זה נכון בגליל, וזאת הרמת ראש לאומנית שנובעת מתחושה שלהם, שהם אדוני הארץ. בסוף היום מנסור עבאס הוא איש החזק בממשלה. התחושה שלהם היא שהם שולטים היום במדינת ישראל, מחזיקים אותה בגרון, וזה מאוד מרים להם את המוטיבציות. עכשיו זה שוב, יש כאלה לצערי שקונים את השקרים ואת מתק השפתיים של עבאס ושל חברה, ואנחנו הרי יודעים מצוין. הם הוציאו הודעות גינוי מאוד ברורות על הפיגועים האלה. אז תראה, לך ולי מאוד קשה להבין את זה. כי אנחנו אנשים של תרבות של אמירת אמת, אנחנו קשה לנו להבין בן אדם שמסתכל לנו בעיניים, ופשוט משקר בלי למצמץ. תראה, זה זלזול גדול באינטליגנציה של עבאס לחשוב שתוך שנה, שנה וחצי, יש שינה את אורו ואת השקפתו. הרי עשרות שנים יש לו אידיאולוגיה מאוד ברורה, איסלאמיסטית, קיצונית, לאומנית. הוא דיבר עליה בעברית ובערבית, הוא הסית. תראה, הוא ליווה את ראאד סלאח בפעם האחרונה כשהוא נכנס לכלא. שותפו, מאזן גנאים, עלה לרגל לאותו שייח מסית מהצפון כשהוא שוחרר מבית הסוהר. על מה הוא ישב בכלא? על מעורבות בטרור. האיש הזה, הוא עצמו איש טרור, הוא לא רק תומך טרור. אז מנסור עבאס ליווה אותו בכניסתו לכלא, ומאזן גנאים עלה לרגל ביציאתו מן הכלא, וזו טקטיקה. אז זו אותה תקיעה, כן, אותה שיטת הסתרה עתיקה וידועה של האחים המוסלמים, התנועה האסלאמית, כמובן תנועת בת של האחים המוסלמים, וזו טקטיקה, וכמו שערפאת, אני מזכיר לך, בוא נלך 25 שנים אחורה, ערפאת בעברית, בנאומים, במתק שפתיים, בנאומי שלום, ובערבית משלהבת ההמונים, הוא בעיקר שולח בשקט בשקט את מי שצריך כדי לפגוע. אז זו תוכנית השלבים, וזה חלוקת התפקידים. עכשיו, ברגע שהם מזהים את ה... שוב, אמרתי, זה סוג של חלוקת תפקידים. יש מי שהתפקיד שלו זה לנסות דרך הכלים שהדמוקרטיה הישראלית נותנת לקעקע את המדינה היהודית. אגב, תסתכל פוסט שפורסם ווליד טאהא, שותפו הבכיר, מספר 2, אצל מנסור עבאס לפני יומיים על יום האדמה בערבית. כל הטרמינולוגיה של הפוסט הזה מחזירה את זה לזה שהארץ הזו היא כולה שלנו, שלהם כמובן, ושהישות הציונית הכובשת והמנשלת. והוא אומר, אנחנו עושים את זה עכשיו בשתי זרועות. בזרוע אחת אנחנו עסוקים עכשיו בהסדרה ובתכנון, והוא כותב שמקבעת את השליטה ואת האחיזה ואת הנוכחות שלנו באדמות המולדת שלנו, כן, כמובן של הערבים, אגב, בקווי 48, לא בקווי 67. והזרוע השנייה זה להמשיך לטפח את הצער ואת האבל ואת הכאב ואת התודעה של, כן, דרישת זכות השיבה. זה כותב ווליד טאהא היום, זו טרמינולוגיה
לאומנית, אסלאמית, ערבית, קיצונית, ששוללת את קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. בצד שמאל אתה רואה קשר ישיר בין גל הטרור בשבוע האחרון של 11 נרצחים, לבין מנסור עבאס שהוא שותף בכיר בממשלה הזאת. אני רואה קשר ישיר בין גרף העלייה האקספוננציאלי של האירועים, גם בכמות וגם באיכות, אגב, משני צידי הקו הירוק. אני כמי שנוסע בכבישי יהודה ושומרון, יש הסלמה נוראה ואיומה של זריקות אבנים ובקבוקי תבערה וניסיונות פיגוע. כן, יש איזושהי הרמת רוח, אפשר לומר את זה בשפה עממית, שתו מיץ אומץ הערבים, איזו תחושה שהם שולטים היום במדינת ישראל, על פי המשק דבר, הם יכולים להפיל את הממשלה, הם יכולים לתחזק את הממשלה, הם מקבלים כל מה שהם רוצים, ושוב, זה לאומני בבסיס שלו, בשורש שלו, הניסיון לעטוף את זה באיזה שיח אזרחי, אגב, הבאס אמר את זה נכון לפני הבחירות, מאשימו אותו שהוא מתעסק בנושאים אזרחיים, הוא אמר, תגידו, מה יותר לאומי מלהסדיר את האדמות של הנגב, מה יותר לאומי מלהסדיר את האדמות של הגליל, מה יותר לאומי מלהסדיר את כל הכפרים שלנו ולתכנן ולבנות עוד יותר, זה לאומי, והלאומיות הזאת שוללת את הלאומיות שלנו, זאת הבעיה, יש כאן שני עמים שנלחמים כבר למעלה ממאה שנה, על הזכות שלנו לחזור הביתה אחרי 2000 שנות גלות ונדידות ולבנות כאן מחדש מדינה יהודית. אם היית היום חבר בקבינט שמתכנס ב7 בערב, מה היית מציע למערכת הביטחון לבצע עכשיו בשטח? יש שורה של צעדים טקטיים. אני ברשותך משפט אחד של הקדמה ואני מיד רץ לענות. הרי מאבק בטרור הוא טקטי ואסטרטגי. טקטי זה מניעה וסיכול והרתעה וצריך לעשות את זה, אבל זה עדיין משול למרדף אחרי יתושים. וכשאתה רודף אחרי יתושים ועל זה בנויה כל תפיסת הביטחון שלך, אז תמיד יש כמה יתושים שברוכים, מצליחים לעקוץ, והקיצות האלה כואבות לנו מאוד מאוד. ולכן צריך לייבש את הביצה. אני חוזר למה שאמרתי קודם, לייבש את הביצה זה לגדוע את התקווה הלאומנית שמניעה את המוטיבציות של שזה מבחינתך פירוק הממשלה. ברמה הטקטית, ברמה הטקטית, לא, זה לא רק פירוק הממשלה, זה תנופת התיישבות מאוד גדולה עכשיו, גם ביהודה ושומרון, גם בנגב וגם בגליל, כי האמירה, חבר'ה, אתם חושבים שתשיגו החלשה שלנו, תשיגו את ההפך הגמור, אנחנו רק נתחזק. אבל ברמה הטקטית, קודם כל, צריך להיכנס בצורה הרבה יותר משמעותית לניתוח של הסתה ברשתות. התמונות האלה של סטודנטים באוניברסיטה העברית ששרים שירי הלל למחבלים, ואז כשעוצרים אותם, כל הסטודנטים הערבים מפגינים עם שלט חופש לסטודנטים הפלסטינים, חופש למה? כן, להיות בקמפוס ולשיר שירי הלל ולהסית ולעודד טרור, זה מציאות בלתי נסבלת, צריך לסלק אותם, אני אומר אותם מחר בבוקר. לעצור את כל השכים והאימאמים המסיתים במסגדים, ולנעול על מנעול ובריח מסגדים שבהם נערכת הסתה. לבטל את כל הקלות הרמדאן, זה חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב, אנחנו מבצעים הקלות ומשלמים אחר כך את המחירים. וכמובן הרתעה, הרתעה להרוס מיידית, אגב שאמרנו ראיתי פרסום אצלכם, שהשב"כ המליץ בדיון כבר לפני יומיים אצל בנט, להרוס בתים של מחבלים גם ערבי ישראל, ובנט התנגד מחשש להסלמה, צריך להרוס את הבתים, צריך לשלול את האזרחות מכל המשפחה ולגרש אותה מכאן, רק כאשר המחבל, הרי הוא אין לו בעיה למות, נכון? מי שיוצא לפיגוע כזה יודע שהוא לא חוזר בחיים, זה מבחינתו לא רע. אבל אם הוא יבין שהמחיר שהמעגל הקרוב שלו ישלם יהיה בלתי נסבל, לא פרופורציונלי, לא משהו הגיוני, לא אתה יודע באיזה מידתיות, בלתי פרופורציונלי, הריסת הבתים, שלילת האזרחות וגירוש כל המשפחה לסוריה וללבנון, הוא יחשוב על זה 5 פעמים. אלה צעדים מיידיים שאפשר וצריך לבצע אותם, כמובן, תגבור כוחות. תראה, גם הידיעה השערורייתית על זה שאומר בלב, סיכל יוזמה שכבר, אתה יודע, ממש התגבשה לשוק של משמר לאומי, כוח, מתנדבים, אזרחי גדול במסגרת מגב, אין לנו דרך אחרת. צריך להרחיב מאוד את מעגל הזכאים לנשק אזרחי, רובעי 03, וקצינים בצהל גם אם לא גרים ביהודה ושומרון. ובקיצור, תראה, עיר כמו בני ברק, לא יכול להיות מצב שאין בנושאי נשק. אז נכון, אנשים לא עושים מספיק צבא, נעביר אותם הכשרה מינימלית של 2-3-4 שימוש בנשק, וניתן להם בתבחינים מסוימים להחזיק נשק. אי אפשר שמע, בלי זה. אני מסתכל על התמונות של שרים בממשלה. אפילו ניקח את עומר בר-לב, שמגיע לזירת הפיגוע, סופג כללות ונעצות, כמו שהזכיר לנו אז התקופה של יצחק רבין, שהיה מגיע לפיגועי האוטובוסים. שרי הממשלה לא יכולים לצאת לשטח. קודם כל, הכעס הציבורי במקום. גם בגלל מבחן התוצאה. אבל לא רק בגלל מבחן התוצאה, אתה יודע, לא תמיד אנחנו יכולים להבטיח 100% מאמץ, לא יכולים להבטיח 100% תוצאה, אבל אין 100% מאמץ. מה עובר על עומר בר-לב למשל? עומר בר-לב לא קשיר. ואני אומר לך את זה, עוזי, משיחות עם אנשים בכירים בתוך המשטרה. האיש לא קשיר, מנטלית, מקצועית, זה גדול עליו באלף מידות. אתה יודע, הפדיחה שהוא עשה בלוויה בבאר שבע, זה קטן, הוא לא מבין את האירוע. הראש שלו עדיין, כאיש שמאל קיצוני, באלימות המתנחלים, באיזה שני צדדים, בכיפוח, בלחפש אין ספור הצדקות, כן, לטרור הזה. למרות עברו הצבאי, אתה אומר. תראה, קודם כל הוא היה מפקד זרת מטכ"ל כושל, אני מזכיר, תראה בספר של בוגי יעלון, שנקרא, כן, מארצות הברית, באמצע שנת לימודים שם כדי להחליף אותו. עומר בר-לב זה דוגמה לכל מה שהיה רק כאן בשלטון מפאי, אנשים שהתקדמו בגלל שם המשפחה והאבא שלהם, לא בגלל שהם טובים כשלעצמם. אבל אז רגע את ההיסטוריה. האיש לא קשיר, הוא לא קורא נכון את המפה, אין לו מושג איך לנהל אירוע כזה, זה גדול עליו באלף מידות. ושוב,
אנחנו בממשלה שבה אין ראש ממשלה שיכול לדפוק על השולחן ולהגיד, אדוני שר לבט"פ, או שאתה הולך הביתה, או שאני מקבל כרגע את ההחלטות, מכיוון שאם הוא יגיד לו את זה, באותו רגע טיפול הממשלה והקריירה הפוליטית של בנט תסתיים. זאת הבעיה, אין יכולת מנהיגות היום. לצערי הרב, בני גנץ תולעת יעבור בפגישות עם אבו מאזן, בפגישות עם מלך ירדן, בניסיונות לעוד מחוות ועוד הקלות, כביכול זה מה שהרגיע את השטח. בוא, קח את מזכיר ההגנה האמריקאי, סליחה, מזכיר המדינה האמריקאי, שיושב כאן רק לפני יומיים או שלושה, ומדבר על אלימות המתנחלים, וצריך להרגיע אותה כדי למנוע הסלמה ברמדאן, ועומד לצידו ראש ממשלה, ומלא פיו מים, ואחר כך מדבר בעצמו על הגדה המערבית, ומאמץ טרמינולוגיה פלסטינית וסמנית. אני שמעתי אגב שבשם גורמים מדיניים, שבני גנץ, הסיבה של ראש הממשלה אומרת, שבעצם בני גנץ הוא האיש שמאל פה. הוא זה שעוצר את אביתר ולא מאשר אותה עד אחרי פסח, הוא אמר על מה לדבר, על ההקפאת בנייה, כל מה שקשור לשמאל, כל מה שקשור לעצירת ההתיישבות, ונגד הימין זה בני גנץ. קודם כל, בני גנץ איש שמאל נקודה, אתה צודק. והוא בסוף כשר הביטחון שאחריות הישירה לכתפיו, הוא זה שאחראי להקפאת הבנייה, הוא זה שאחראי גם להתעללות המאוד קשה במתיישבים בחודשים האחרונים. שוב, גם בסור מרע וגם בעשה טוב, בחוסר הטיפול. בעליית המדרגה, בידועי האבנים, בקבוקי התבערה וכו'. ומצד שני, ברדיפת, תראה, כמות הפינויים וההריסות שהייתה, והאכזריות שלהם, ההתעמרות בחומש. אנחנו כמעט לא מדברים על זה, אבל חומש, הטקטיקה שבני גנץ החליט לאמץ, זה סוג של איזה, אתה יודע, לחבות באופן איטי. אז כל פעם מכבידים עוד ועוד ועוד מחסום, ועוד רשימות, ועוד כדי לנסות לייבש אותם. הם לא יקנו בעזרת השם, כי הם חזקים וגיבורים, וכי הציבור מאחוריהם, והם יודעים את זה, אבל זאת אלה התוכניות שלו. עומר בר-לב, זו הצאלה השנייה, בסדר, המשטרה, שגם הוא כמובן איש שמאל קיצוני בעברו ובהווה. אבל אליהם אין לי טענות הוא זה. כיוון שאנחנו ידענו שהם אנשי שמאל, והם התמודדו כאנשי שמאל, והצביעו להם אנשי שמאל. הבעיה שלי זה מי שהפך אותם, את בני גנץ לשר הביטחון, את מי שהפך את עומר בר-לב לשר לביטחון פנים, ומי שהפך את שניהם לשרים בכירים, בלי שום מנוף עליהם. שוב, כי מה יכול, אז יישב בנט, או תשב הילד שקד, או יישב גדעון שר עם, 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 עם שר הביטחון, עם שר לביטחון הפנים, יגיד לו, אני דורש ממך 1, 2, 3, יגיד לו, לא רוצה, נו, אז מה תעשה לי? אותה שנייה, נפל את הממשלה, אין פה, אתה יודע, כשיש ראש ממשלה, שבא מפלגת שלטון, 30 מנדטים, תמיד הוא תלוי בשותפים הקואליציונים שלו, הייתי חלק מזה, אבל יש לו תוקף מוסרי לאכוף, אתה יודע, דנים, מתווכחים, בסוף ראש ממשלה מחליט, כולם מבינים שהוא בסוף ראש הממשלה, הוא קיבל את המנדט מהציבור, כשיש ראש ממשלה שהוא בעצם המפלגה הקטנה ביותר, חוץ מרם, בתוך הקואליציה, אז אין לו שום לגיטימציה באמת לנהל את הממשלה, אז הוא מקסימום לוביסט, אינטגרטור, שמנסה לנהל פה את כולם. לסיום, ראינו את ראשי הרשויות כואבות ומפגינות, מפגינים, כן, הרשויות עצמן מפגינות מול משרד ראש הממשלה, על הקפאת הבנייה ביהודה ושומרון. וסוף סוף קורות להפלת הממשלה. תשמע, לחיאני ראש מועצת ישע, שתמך בגדעון סער, הוא אומר, זו ממשלה רעה, צריך להפיל אותה, אפילו זמבי שבדרך כלל לא מתבטא, אומר את זה בפה מלא. אני רוצה לראות שתי אמירות, לומר ברשותך שתי אמירות. קודם כל זה טוב, וצריך לחבק את זה, ומה שצריך עכשיו זה לא לנהל פנקס חשבונות, אלא לאחד כמה שיותר כוחות, לשלב ידיים, לעשות הכל כדי להפיל את הממשלה, ואין ספק שההצטרפות של הרשויות ביוש, זה עוד אבן בדומינו שתפיל את הממשלה הרעה הזאת, בעזרת השם תחליף אותה, ממשלה יהודית, ציונית ולאומית. אני מוכרח לומר שאני חש קצת אי נוחות, גם מזה שזה מגיע מאוחר, אבל יותר מזה, מזה שזה מגיע בגלל הקפאת הבנייה. כביכול, מכירת המדינה לתנועה האסלאמית ולתומכי הטרור זה בסדר, והפגיעה בזהות היהודית זה בסדר, והפניית העורף לשותפים שלנו, תחושת הבגידה והפירוק של המחנה הלאומי זה בסדר, והפקרת הנגב והגליל זה בסדר, ופיגועי טרור זה בסדר. עכשיו זה מגיע לחצר שלנו, ופה אני רוצה לומר אמירה חד משמעית לציבור שמקשיב לנו עכשיו עוזי. ההתיישבות היא לא החצר שלנו. אנחנו בהתיישבות שליחים של עם ישראל, של מדינת ישראל ושל המפעל הציוני. ואנחנו חייבים היינו, וברוך השם אני חושב שהמתיישבים ברובם הגדול שם, אני גם רואה את זה בכל הסקרים, אבל גם הנהגת ההתיישבות, אתה צריכה לצעוק לא רק שזה כואב לה, אגב זה קצת כמו נתניהו, שבמשך שנים לא נגע במערכת המשפט, ונזכר פתאום שצריך לטפל בכל תחלויה, כשהתחילה לחרוך את שולי גלימתו באופן אישי. זה מסר רע מאוד. שוב, ההתיישבות היא חלק בלתי נפרד מהמחנה הלאומי במדינת ישראל, אנחנו שליחים של עם ישראל, והיינו צריכים לכאוב עם עם ישראל כבר לפני, בסדר, 10 או 8 חודשים, כשקמה הממשלה הרעה הזאת, וכבר אז לזעוק. זה אגב היה די ברור שזה יגיע, הממשלה בהרכב הזה לא יכול להיות שלא טובה, שתהיה טובה להתיישבות. אבל אני אומר, אחרי שזה קרה, טוב שזה קרה, מוטב מאוחר מלעולם לא, ועכשיו צריך לשלב ידיים, לטקס עצה, לעשות הכל כדי להפיל את הממשלה. יושב ראש מפלגת הציונות הדתית, בצלאל סמוטריץ', תודה שהגעת כאן לאולפנינו בין ההלוויות והיום הקשה הזה. תודה רבה, בשורות טובות. אני מקווה כמובן כולנו לבשורות טובות, ימים טובים לעם ישראל.